הגעתם ביום שישי בצהריים כדי להיות פה איתנו, לקבל ביחד איתנו את השבת. השבוע קיימנו שני מפגנים של משמרות מחאה כאן מול הכנסת, כדי להסתכל בלבן של העיניים לחברי הכנסת, לשרים, לזה שעומד בראש הממשלה, ברשות הממשלה. הם כולם עוברים פה, מסתכלים לצד השני, לא מגיעים למעל שלנו, שכתוב, אי אפשר לטעות בו, כתוב עליו, מעל משפחות נרצחים וחטופים. ואנחנו פה כדי להזכיר להם שאנחנו מסתכלים, צופים, מבקשים מהם לקבל אחריות וללכת. מי ששאל אותי, ככה שאלו אותי איך היה במעצר, אז קודם כל שתדעו שבאמת החוקרים, אני פגשתי רק חוקר טוב. היו לי שתי התנגדויות במעצר, זה סעיפים אינסופיים. הצעתי להוסיף סעיף נוסף לאישומים נגדי, שבשנת 2023 אני אישה שמעדיפה ללבוש קורדרוי, וזה כנראה פשע אופנתי, ואני באמת אוהבת קורדרוי. דבר נוסף שסרבתי לעשות כשביקשו ממני טביעות אצבעות וכתבו את מידות הגוף שלי, אמרתי, אני אשאר פה עוד 30 יום ואני לא עולה על המשקל. לא שוקלים נשים. והדבר האחרון שסרבתי זה לחתום. לחתום איפה שכתוב עצור, חתימת העצור. אמנם אני אישה חזקה, אבל עדיין אישה, ועד שלא הוספתי בהתמדה את ההי על כל דף ועל כל מקום שביקשו שאני אחתום, אז לא חותמים. הוספתי וכתבתי ליד שם העצורה, איילת קציר. זה מה שקורה כשיש לנו ממשלה מיזוגנית. כל הטפסים מתבלבלים ושמים אותנו בשורה האחרונה, אנשים. והשבוע זה שבוע של אמהות ונשים. השבוע ראינו איך מאבק של אמהות לביאות, כמו הדס קלדרון ומירית רגב, שעשו הכל בחודשים האחרונים כדי שהילדים שלהם ישוחררו מעזה, הצליח. ראינו איך האומץ של הנערה מאיה ליימברג, שהצליחה לשמור על הכלבה שלה, בלה, איתה לאורך כל הימים בהם הייתה חטופה ועמדה מול מחבלי החמאס, וסרבה לתת להם אותה גם כשהם רצו לקחת אותה. ראינו כיצד החטופה רימון קירש עומדת ומסתכלת ישר בעיניים של מחבלי החמאס כשהיא יוצאת מהרכב ששוחררה מהשבי. שמענו כיצד סרבה להשתחרר ללא בעלה, וכיצד רק באיומים של החמאס הפרידו ביניהם. ראינו את השחרור של ירדן רומן, שברגע החטיפה קפצה מרכב המחבלים, ולפני שנלקחה לעזה הספיקה להעביר את ביתה הקטנה לבעלה. מה נגיד לממשלה המיזוגנית הזאת? אנחנו לא מפחדות. אנחנו לא מפחדות. זה גם מותר. זה גם מותר. אתמול בעשר בלילה, כשאני פה בירושלים, קיבלתי טלפון מחמי, שמכיר אותי כבר 36 שנים. הוא אף פעם לא מתקשר בעשר בלילה, והוא לא הפסיק לפקוט. והוא אמר לי, איילת, אני מפחד. אני דואג. אז שאלתי למה הוא דואג בעשר בלילה, אז הוא אמנה לי שהוא דואג בגלל המדינה, ודואג כי המשטרה עצרה אותי. אבל תמשיכי. זה מה שהוא אמר לי. אז בן אדם בן 80, קוצב לב.
אז דיברנו על אמהות ונשים, ואני רוצה להקריא שיר שכתבתי. אשרי האחת המאמינה בכוחה, לראות אל מעבר למדבר, והמים הממלאים את הים, וכל מה שתבחין הוא בתקווה ולא בייאוש. אשרי האחת המאמינה ביכולתה לחולל במחולות, לקצב פעימות ליבה המתרגש לבאות, אל מעבר לנחשול המים המאיים להטביע אותה. אשרי האחת המאמינה בעצמה לזהות את הרגע בו יעמוד לקוחה ויעמדו לה ניסים ומופתים להוביל באומץ את חייה באהבה וביצירה. אשריה שידע לחיות כעץ שתול על פלגי מים ולהצמיח עצמה כאילן בהקשבה ובאמונה גדולה. אשריה. רגע. אני רוצה לשלוח מכאן, השבוע חזרה תמר מצגר, אמא של גיא ורני, שהם חלק מדרי המעל. היא עדיין לא שוחררה מבית החולים, אז אני רוצה לאחל לה בריאות איתנה, החלמה מהירה. היא הבטיחה שתגיע לכאן גם היא, עם שני הבנים הלוחמים שלה. אז בואו כולנו ככה באנרגיה כזאת נשלח לה איחולי בריאות טובה. אמן. אמן, אמן. ושאבא יחזור במהרה בימינו.